שלום לכולם, ברוכים הבאים. אנחנו ממשיכים בדרך שאותה התחלנו, הדרך של המסע בעקבות העת זה, אותו מסע שאמרנו שכל אחד חייב לעצמו בכל נקודה בחיים ולא משנה מה הנקודה, בכל מצב בחיים ולא משנה מה המצב. אותו מסע שכל אחד צריך לצאת עם עצמו ברגע שהוא מבין שהחיים מנהלים אותו והוא לא מנהל את החיים. שאלה שכל אחד מאיתנו צריך לשאול את עצמו יום יום, שעה שעה, האם אני מנהל את חיי או האם חיי מנהלים אותי? האם אני מסובב את הגלגל של חיי, או האם אני, אם אני אדייק את הדברים, האם אני משתמש בכל הכלים שנתן לי הקדוש ברוך הוא כדי להביא את עצמי למיטב? האם אני מגיע לנקודה הפנימית שבי כדי לפעול מהמקום הטוב ביותר שבי, מאותה הנשמה טהורה שנתת בי? האם אני מגיע לשם ומחפש שם, או אני מחפש בחוץ את כל המקומות הטובים? האם אני נמצא במרדף של החיים, מרדף מעייף, מרדף שלא מביא אותנו לשום מקום חוץ מאשר להיות עייפים, שחוקים, מיואשים לפעמים. ולא משנה מה נשיג בדרך. כי ברגע שהשגנו זה כבר לא מספיק. המרוץ להשיג את, וברגע שהשגנו את, אנחנו ממשיכים במרוץ להשיג את העת הבא. איזשהו תהליך אינסופי. והשאלה היא לא איך אנחנו פועלים, אלא מאיפה אנחנו פועלים. ואותו מסע שאני מדבר עליו הוא מסע שיבדיל. בצורה מאוד ברורה, קודם כל ימפה אותנו, ימפה איפה אנחנו בחיים שלנו, ימפה איפה אנחנו על הציר הזה של המסע שקורה ככה או ככה. החיים זה מסע, החיים זה מסע שמתחיל לא כששואלים אותנו אם אנחנו רוצים שהוא יתחיל, בעל כורכך אתה נולד, ולא שהוא מסתיים כששואלים אותנו מתי אנחנו רוצים שהוא יסתיים, בעל כורכך אתה מסיים את חייך. אבל בין בעל כורכך זה ובין בעל כורכך השני, יש פרק זמן. שהפרק זמן הזה יש לנו את היכולת ויש לנו את הצורך על אחת כמה וכמה, ואת המחויבות ואת החובה ואת הכל, לפעול בצורה הטובה ביותר. האם אנחנו עושים זאת? האם אנחנו עושים זאת? ומה זה הצורה הטובה ביותר? להרוויח הכי הרבה כסף? ומה זה הצורה הטובה ביותר? להשיג עוד דברים? לקנות ידע, להשיג ידע, ידע תורני, ידע אקדמי? מה הדרך הנכונה לפעול בין שתי הנקודות של בעל כורכך אתה נולד ובעל כורכך אתה מת? בין שתי הנקודות האלה אנחנו צריכים לפעול. ואותו מסע שאליו יצאנו יחד, אותו מסע שיוביל אותו, הציר המרכזי שהוא הציר האימוני, עולם האימון, קואוצ'ינג בשפת העם, הוא יהיה הכלי המרכזי במסע, כלי שהסברנו ולימדנו עליו, והסברנו כמה הכלי הזה הוא כלי משמעותי. ואחת הסיבות המרכזיות שהסברתי על הכלי הזה, שכל אחד יוצא איתו למסע, שהוא יאמין בכלי. שהוא יאמין בכלי שיעזור לו, שאתה נכנס לרכב, כשאתה נכנס לרכב, אתה צריך להאמין באוטו הזה. צריך להאמין שהאוטו בטוח, צריך להאמין שהאוטו יוביל אותך בשלום, צריך להאמין שהאוטו ישמור עליך חס ושלום במקרה לא טוב, צריך להאמין שהאוטו לא ייתקע איפה שהוא צריך להיתקע, איפה שהוא נתקע, עשוי להיתקע. אותו דבר בטיסה, אותו דבר בהפלגה. אני צריך להאמין בכלי התחבורה הזה, בכלי שמביא אותי מנקודה א' לנקודה ב'. הכלי הזה הוא הכלי האימוני שעליו דיברנו והרחבנו במפגשינו הקודמים. והיום, כאשר אנחנו מתחילים להתקדם עוד צעד ועוד צעד בתוך המסע, כשברור לנו מה אנחנו לוקחים איתנו ומה אנחנו לא לוקחים איתנו מבחינת כלי עבודה, מה אנחנו משאירים בצד, ואולי נאסוף אותו ואולי לא, ומה אנחנו לוקחים איתנו קדימה. ולא פעם שואלים אותי אנשים, אבל תקשיב, מה עם כל המטענים? יש לנו מטענים מהעבר, אני יושב פעם, לא פעם מול זוגות. אני אומר, חבר'ה, הולכים מפה קדימה. הולכים קדימה. אבל איך אנחנו יכולים לשכוח את מה שהיה? איך אנחנו יכולים לשכוח את הבעיות שלנו, את המריבות שלנו, את החיכוכים? איך אנחנו יכולים לשכוח את זה? זה סקים שמושכים אותנו. איך אנחנו יכולים? הם לא נותנים לנו להתרומם. הם מושכים אותנו למטה ולמטה ולמטה. לא נותן לנו את האפשרות לצמוח, ללכת לדרך חדשה. אני רק רואה אותו, אני רק רואה אותה, אני ישר נזכר במה הוא עשה לי ומה היא עשתה לי אתמול ושלשום. איך אפשר להתנתק מזה? בוא קודם כל נפתור את זה, ואחרי שנפתור את זה נתקדם הלאה. אבל איך אפשר לפתור את זה? איך אני יכול לפתור את אתמול? אני לכל היותר יכול לתקן את היום, לשפר את היום ולסדר את מחר. אבל לפתור את אתמול? וככל שנתעסק יותר באתמול, נשאר באתמול.
אני לא יכול להתעסק באתמול ולרצות להיות מחר. ודרך אגב, מחר זה האתמול של מוכרותיים. אז אם אנחנו רוצים להתעסק באתמול, בוא נתעסק באתמול שעוד לא קרה. כי עליו אנחנו יכולים להשפיע. אם תמיד נזכור שהמחר הוא האתמול של המחורותיים, אז יש לנו אפשרות להתעסק באתמול. אבל אם נתעסק באתמול של היום, זה יהיה התעסקות לשם התעסקות. נבירה וחבירה וחפירה באיזשהו פצע. ונכון, יש גישות שיגידו שזה חשוב ואני לא נכנס. השיטה שאיתה אנחנו עובדים היא שיטה שבאה ואומרת, בוא לא נתעסק בזה, בוא נבנה. כי גם אם נלך ונחפש מה היה אתמול ומה היה שלשום ומה היה לפני חודש, וגם אם נמצא מי יהיה השם, א' השם או ב' השם, למרות שזה נגד כל הגישה האימונית, כל הגישה האימונית היא נגד מציאת השמים. אני כמאמן יושב, אני לא יושב כשופט, אני לא מחפש את האמת, אני לא מחפש לעלות על המוקד את א' או ב' מבני הזוג, או לבוא, לא, אתה לא צודק, את כן צודקת, זה לא התפקיד שלי, מי שמני? מי שם אותי כשופט בכלל? מי נתן לי את האופציה הזאת לשפוט? לא בא לשפוט. ואם אני מבין שאני לא בא לשפוט, אז אני גם מבין שאני לא מחפש את האמת. אני רוצה מנקודת הנחה שאנשים שבאים לאימון, אנשים שבאים לצאת למסע, ברוב המקרים יביאו את האמת. אמנם דרך נקודת המבט שלהם. אמנם דרך יכולת ההסתכלות שלהם. דרך החוויה הרגשית שלהם, אין ספק. ויכול מאוד להיות שמישהו אחר באותם נתונים יציג אמת שונה, לכאורה. כמה שלא נבוא ונאמר שאמת יש רק אחת, אבל היא דרך עיני המתבונן. וכשאני מסתכל על הדבר הזה, אני בא ואומר, אוקיי, אז אם לא אתמול, אם לא נתעסק במה שהיה, אז במה אני אתעסק? ואני אקביל את זה לאותו בחור שיכנס לחדר כושר. ויבוא לחדר הכושר ועכשיו ינסה להניף משקולת של 50 קילו. לא מצליח. לא מצליח. והמאמן עומד מאחוריו, שומר עליו שחס ושלום לא יקרה שום דבר. ופתאום, בשיא המאמץ, חברנו המתאמן עוצם את עיניו בחוזקה ומתאמץ, ובשנייה הזאת שהוא עוצם את עיניו, תופס המאמן מלמעלה ונותן משיכה קלה למשקולת ועוזב. והמתאמן החבר שלנו, מאושר. למה הוא מאושר? הרגיש שהצליח. הצליח להזיז טיפה. הוא פשוט לא ידע שבזמן שהוא צם את עיניו, מישהו נתן משיכה קטנה. קטנה! אבל התחושה הזאת שאיתה אני הולך הביתה, שהצלחתי להזיז את המשקל הגדול הזה, אותה תחושת הצלחה נותנת לי תחושת הנאה. הנאה באלף. ואותה תחושת הנאה באלף נותנת לי את המוטיבציה, את ההנאה בעין, לבוא מחר והצלחתי. אני אבוא הביתה ואספר לאשתי, לילדים, לחבר, חברה, זה לא משנה, אני אספר, הצלחתי להרים טיפה. חוויית ההצלחה היא החוויה שתיקח אותנו קדימה, והנה אני אחזור למחורת. ואני לא חוזר יותר מאשר חזק מה שראיתי אתמול, ואני עוד פעם מנסה להרים, ועוד פעם בנקודת המאמץ הכי גדולה שבה אני עוצם את העיניים ומתאמץ, בא המאמן ונותן את המשיכה הקטנה, ואני עוד פעם מרגיש גג העולם, הצלחתי. וזה ייתן לי, והמאמן, בעזרת המאמן, שכן, הוא יצר בי תחושת הצלחה, למרות שזו הייתה אשליה. אבל אותה תחושת הצלחה, מדומיינת, נתנה בי את הכוח לבוא עוד פעם, ולבוא עוד פעם, ולבוא עוד פעם. והנה גם היום הזה קרה, שבו אני נשכבתי ולחצתי, וגם בלי המאמן הצלחתי להזיז את זה. מה קרה שם? והמשכתי להתאמן, ובאמת התחזקתי. והנה עברו 3 חודשים, ואחרי 3 חודשים, אני בקלות מניף את המשקולת. 10 פעמים, 20 פעמים, 30 פעמים. ואז אני אשאל את אותו מתאמן, תגיד, אחי זה אותם 50 קילו. מה קרה ל50 קילו בשלושת החודשים האלה? כלום. אותם 50 קילו שלא יכולת להם, הם אותם 50 קילו שהיום אתה יכול להם בקלות. מה קרה ל-50 הקילו? כלום. הדרך היחידה להיות מסוגל ל-50 קילו זה להתחזק. כשהתחזקת והתמדת, ניצחת את ה-50 קילו, אבל לא שינית ב-50 קילו את המהות שלהם. 50 קילו נשארו 50 קילו. משהו אצלך השתנה, ואז ההתמודדות עם ה-50 קילו.
למה אני מביא את ההקבלה הזאת? מהסיבה הפשוטה. כי ההקבלה הזאת זה אותו אתמול ושלשום ומשקעים שכל אחד מאיתנו מביא מהעבר למסע. ואם אני אביא את המשקעים האלה איתי, או אני לא אצא למסע עד שאני לא אטפל בו משקעים, זה כמו שאני אהיה אותו מתאמן, שאני אגיד, עד שאני לא אצליח להתמודד עם ה-50 קילו, אני לא ירים את ה-50 קילו. הרי זה פרדוקס מה שאני אומר. שהאוזניים ישמעו מה הפה אומר. עד שאני לא אצליח להרים את ה-50 קילו, אני לא אתמודד עם ה-50 קילו. תתמודד, ה-50 קילו הם שם. רק אם תתחזק. ואם אני אחזיר את זה חזרה לאותו מסע, לאותו מסע שבני זוג יוצאים, אותו מסע שאנחנו בחיים שלנו יוצאים, אותו מסע שאני ואתם נמצאים בו עכשיו. הרי לכל אחד יש מאיתנו את המשקעים של העבר. לכל אחד מאיתנו יש את החוויות השליליות, את החוויות החיוביות. אבל אם אני אחכה לפתור את החוויות השליליות מהעבר, בשביל כתנאי לצאת למסע, אני לא אצא למסע הזה כל החיים. זה אומר שהעבר קרקע אותי, השאיר אותי פה ולא נתן לי להתקדם. לא העבר. הבחירה שלי להתעסק איתו. ואני תמיד יציג את זה אם באים אליי בני זוג. ותחשבו שיש פה מוזניים. וכשהם בתחילת דרכם, הצד הכבד במוזניים שלמטה זה רק הטוב. האושר, ההתאהבות, הכיף, השמחה, האופוריה. היא מושכת למטה את המוזניים, היא מושכת אותם למטה לטובת הטוב, בלא טוב אין כלום, אין איזה משקל, לכן המוזניים נמצאות פה. ואז מתחילים לחיות, בחיים, בחיים, ומתווסף פה עוד ויכוח, ועוד ריב, ועוד ויכוח, ועוד ריב, ולאט לאט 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 המוזניים מתחילות להתאזן, בתחושה. והנה מגיע מצב שרגע, רע וטוב אותו דבר. וצריך רק משהו אחד קטן שישנה את הכיוון. משהו אחד קטן לא טוב, שאני אהיה בתחושה שזהו, הכל נגמר. ואז הם יגיעו אליי, ישבו מולי, יגידו לי, תקשיב, יש כל כך הרבה לא טוב, אין לנו סיכוי להיות ביחד. יש כל כך הרבה לא טוב, אין לנו סיכוי להתקדם. יש כל כך הרבה לא טוב, איך אפשר בלי שלא נפתור את מה שהיא עשתה לי לפני שנתיים, ומה שאימא שלה עשתה לי לפני 6 שנים, ומה שהוא אמר לי לפני 5 שנים, ומה שהוא לקח לפני, איך נוכל להתקדם? ואז אני אבוא ויאמר, בשיטה שלנו, בדרך שלנו, בדרך המרכזית שאיתה אנחנו עובדים, אני יודע שנמצא פה למטה הרבה לא טוב, והטוב כרגע הוא דל מאוד, בתחושה כמובן. אם אני אזכור שיש לי שתי אופציות, או להתעסק בלא טוב, ואז הוא ימשיך למשוך אותי למטה, והוא יפתח עוד פצע, ועוד פצע, ועוד פצע, ואני ארד, ואני ארד, ואני ארד, מפה להתרומם יהיה נורא. אבל אם, כרגע, נכון, לטוב כמעט אין משמעות. נכון, הלא טוב מושך אותי. אבל אם אני אזכיר, חבר'ה, בואו נתחיל למלא את הטוב. בואו נתחיל לעשות מהלך אחד טוב, מהלך שני טוב, הצלחה קטנה, אותה משיכה קטנה של תחושת ההצלחה שעשה המאמן. עוד טיפה, ועוד טיפה, ועוד טיפה, ועוד טיפה, פחות התעסק עם הלא טוב. לאט, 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 המשקל של המוזניים בצד הטוב יגבר. ויום בהיר אחד הוא יהיה יותר כבד. מה קרה ללא טוב? כלום. המשמעות שלו פחתה, כי התחושה של הטוב גברה. ולכן אם מה אני אצא למסע? אני אצא למסע למרות המשקעים, למרות הפחדים, למרות החששות. עם זה אני אצא לדרך. אני אגיד, תמיד אתה יכול לחזור אליהם. בוא נשים אותם רגע בצד, ומפה נצא לדרך. וכשנצא לדרך, נוכל להתחיל לצבור הצלחות. עוד הצלחה, ועוד הצלחה, ועוד הצלחה. ומה חוכמתן של ההצלחות יהיו? אנחנו נבחר הצלחות שאינן תלויות באף אחד חיצוני לנו. יש דבר כזה? נשמע הזוי, נכון? נשמע הזוי. איך הצלחה לא תלויה בי? איך הצלחה, סליחה, איך הצלחה תלויה רק בי? יבוא ספורטאי, שחקן כדורסל, ויגיד לי, הצלחה זה אם אני קלעתי לסל, ואם אני קלע, זה לא תלוי רק בי, לפעמים הכדור, לפעמים הטבעת, לפעמים הרצפה, לפעמים מישהו הפריע לי ברגע מסוים.
אתה צודק. אם אתה תגדיר הצלחה, זה עניין של הגדרה, אם אתה תגדיר הצלחה כאותה נקודה שבה הכדור נכנס לתוך הטבעת, אתה צודק, זה לא 100% בשליטתך. אבל אם תגדיר הצלחה למשל, בזה אם אתה תזרוק או לא תזרוק לסל, רק תזרוק או לא תזרוק, במי זה תלוי? אם תגדיר הצלחה כמספר הפעמים שאתה זורק כשהכדור מגיע אליך ליד, אז אחד, ההצלחה לא קשורה, אם כדור לא הגיע ליד, זה לא רלוונטי, אתה לא נמדד. ואם הכדור הגיע ליד, האם זרקתי או לא זרקתי לסל? נכנס הכדור או לא נכנס, דיון אחר. אבל אם אני אגדיר הצלחה של עצם הזריקה לסל, אם זאת ההצלחה, זה כבר לא תלוי באף אחד, תלוי רק בי. זרקתי או לא זרקתי? ביצעתי את הפעולה או לא ביצעתי? נכנסתי למנהל לבקש חופשה או לא, או עלה, או לא ביקשתי? ישבתי עם אשתי לפתור קונפליקט, או לא משנה אם הקונפליקט הרגע נפתר או לא. השלב הראשון בעבודה הוא ביצוע המעשה. עצם הניסיון. תזכרו, אחד הדברים שאתם תחרטו לעצמכם כמודל הצלחה במסע הזה, שהכישלון הגדול ביותר בחיים זה לא לנסות. אין כישלון יותר גדול מלא לנסות. לא הגיוני לא לנסות, גם אני אלך אתכם הגיוני, לא, מה שאתם רוצים, לא הגיוני. כאשר אני רוצה לבקש העלה מהמנהל שלי, רוצה לבקש העלה, אבל אני מפחד, מה אגיד, פעם אחרונה שביקשתי הוא גירש אותי בבושת פנים, ורוצה לבקש עכשיו העלה, יש לי ניסיון מר איתו. לחברים שלי יש ניסיון מר איתו, אבל עדיין יש לי העלה שאני רוצה לבקש, אני רוצה לבקש עוד 100 שקלים. עכשיו בוא נבחן. אם לא נכנסתי למנהל, בין 0 ל-100 באחוזים, מה הסיכוי שאני אקבל את העלאה? 0. אני אדבר כרגע רק מה שזה קשור אליי. אם הוא יבוא ויתנדב לתת לי העלאה, זה לא קשור. אם כרגע אני רוצה לנהל את חיי. אז בין 0 ל-100, סיכוי לקבל העלאה הוא 0, אם בכלל לא ביקשתי. הגיוני. אם ביקשתי, מה הסיכוי? בטוח מעל 0. אם זה 50%, 40%, 20% או 80%. תלוי באיזה יום תפסתי אותו, תלוי מה חשבתי, תלוי מה אמרתי, תלוי מה הוא התכוון, תלוי איך הוא בא מהבית, תלוי המצב, המון דברים. אבל כבר זה לא, לא. זה אולי. יכול להיות. יש סיכוי קטן ש... זה אומר שאם אני לא מנסה, אני לא מוכן להחליף 0 ודאי בסימן שאלה. באולי כן, אולי לא. יש לי כלום, ויש לי אופציה לקבל או כלום או משהו. בוא נעשה החלפה. כלום בטוח, צד שני, או כלום או משהו. זה הטרייד, זה העסקה. איזה איש עסקים לא עובד? בוא נחליף. מה הסיכון? 0 סיכון. ולכן הכישלון הגדול ביותר זה לא לנסות. לא. תפחד, תפחד לנסות, אני מפחד לנסות כדי לא להיכשל. לא. כשאתה מנסה אתה לא יכול להיכשל. כי יש שם אחוז, 2-3 סיכוי להצליח. כאשר אתה לא מנסה, אימצת את האפס סיכוי הצלחה. זה כישלון. ועם זה אנחנו נצא לדרך. ואנחנו נזכור את הכלי הראשון בתוך סל הכלים של עולם האימון. הכלי התפיסתי שבא ואומר, הכישלון הגדול ביותר הוא לא לנסות. הכישלון הגדול ביותר הוא לא לנסות. ואם אתם רוצים לתרגם את זה פרקטית, כבר תבחנו את זה. תבחנו את זה ברמה כמותית. תבחנו את זה ביום יום שלכם. תבחרו 2-3 דברים ביום שאתם רוצים להשיג, שאתם רוצים לומר. ותאמרו לעצמכם, הכישלון הגדול ביותר זה לא לנסות. ועכשיו זה תישאר רק השאלה, איך ומתי לומר, לא האם. האם אני אבקש, האם אני אשאל, האם אני אתלונן, האם, לא משנה, האם. השאלה האם, לא. היא לא קיימת. השאלה היא לא האם, השאלה היא מתי, השאלה היא איך. השאלה היא הדרך, ולא האם כן או האם לא. כי אם אני רוצה להשיג משהו, הדבר היחיד שיגרום לי להשיג אותו זה עשייה. לא הימנעות.
לא הימנעות. דיברנו על הימנעות פעם קודמת, אנחנו נדבר על זה, נרחיב על זה גם בפעם הבאה, בהמשך דרכנו. אבל קודם כל ולפני הכל, תעשו לעצמכם מפה. על המפה תבואו ותגידו מה הדברים שאני רוצה להשיג, ממי אני רוצה להשיג אותם, ומעל המפה לרשום, הכישלון הגדול ביותר, לא לנסות. זה אומר שכרגע אני רוצה לנסות. ואני מגדיר לעצמי שההצלחה זה הניסיון. כי רק ההצלחה שתביא לניס, רק ניסיון הוא ההצלחה, כי רק ניסיון יכול להביא לפתרון. וזאת תנועה שונה בחיים שלנו, האם אני נמנע או האם אני עושה. סיימנו להיום, ואנחנו מיד במפגש הבא, בשיעור הבא שלנו, נוסיף עוד כלים למסע בעקבות את זה, שיהיה לכם המשך יום נעים. להתראות.